רחוב הנשמות הטהורות. הקפצנים פושטים אורות. אז אני רועי, בן 50. בגדול איש שיווק בעולמות של הייטק וכל זה, אבל עזבתי את כל העולמות האלה. כשהתחילה המחאה הזאת בעצם, אז לקחתי לי בניתי לי איזה עסק קטן של מחירת חולצות כדי שאני אוכל לממן את עצמי בזמן המחאה, אבל אני מקדיש את עצמי כולי למחאה. לא סיימנו עד שנייה, אין מה לעשות. ובפעם הראשונה שבאתי, באתי עם המדים של ביבי האסיר, שהיו לי מפורים. שנתיים לפני זה התחפשתי לאסיר, אז היה לי את הבגדים של ביבי האסיר, ובפעם הראשונה שהגעתי לבלפור, ממש אחרי חצי שעה לבשתי אותם, אמרתי בוא נראה איך התגובות, אם יזרקו עליי אבנים אני אברח, אם יחבקו אני אשאר. וחיבקו, ומאז בעצם מאותו יום הייתי כל מחאת בלפור במשך שנה וחצי כמעט עם המדים של ביבי האסיר, ככה הכירו אותי, ביבי האסיר, והסתובבתי בכל מקום בארץ, בחום, בקיץ, בחורף, כביבי האסיר. בכל רחוב תלויים שלטים על צדיקים. אנחנו הולכים לכיוון כיכר דיזנגוף, שם יש את הצעדה הגדולה. כל שבוע יש צעדה גדולה שיוצאת או מדיזנגוף או מהבימה. וואו, נחמד, אני מאוד אוהב את זה. זה כיף לקבל את כל האהבה הזאת. חוץ מזה שמבחינתי זה להגיד את הדברים ישיר, ביבי לכלא. זה מה שאני רוצה להגיד, זה מה שאני רוצה שאנשים יזכרו. בהפגנות בעצם עובד, אני בא ומצלם ומשדר מהשטח. אז כשאני אסיים את המשחקים שלי, נלך לבמה ונשדר מהבמה את הנאומים והכל. התחפושת שלי מאוד קל לזהות אותה תמיד, אז תמיד רואים אותי בכל ההפגנות, ואז כשאנשים רואים שאני תמיד בא, אז גם הם תמיד יבואו. וזה בעצם שרשרת שתגרום לאנשים לבוא, ולכן אנחנו לא נפסיק, ואני חושב שזה משפיע, מאוד משפיע. יש כאן מתקפת פתע על מדינת ישראל עם כל הסמלים והסימנים כפי ששמנו אותם כעת. ביום שבת בשעה 6:30 בבוקר שמחת תורה החלה המתקפה האכזרית שתוכננה בקפידה במשך שנתיים. ישראל במלחמה. ב-1990, מלחמת המפרץ, אני ילד קטן, בן 7 שרץ, מהחדר למקלט, עם כל המשפחה, כשאבא מותח. הלו. אהלן. לא סוגרים פה, כאילו יש איזה מתחם, אבל כנראה שיכנסו לשם אנשים, זה לא יהיה כזה, זה לא נראה שהולכים לחסום. אז המחאה למעשה הסתיימה ב-7 לאוקטובר בבת אחת, והרבה מאנשי המחאה הם אנשי מרכז, בוא נקרא לזה. זה אנשים פחות קיצוניים ממני, אני נחשב מהקיצוניים. והם אלה שאומרים לא, בזמן מלחמה לא מפגינים. אז המחאה די נעצרה, אנחנו מנסים להתניע את המחאה, אני מאמין שבשבועות הקרובים היא תתגבר ויותר ויותר אנשים יחזרו להפגין, כי פשוט מה שקורה זה שבאמת מתחת לפני השטח
הממשלה ממשיכה לגנוב לנו להמשיך ברפורמה. בדיוק מה שרצו לעשות לפני, הם ממשיכים עכשיו. מטה החטופים מנוהל על ידי גוף אחר לחלוטין, זה לא קשור למחאה, להפך, יש שם אפילו הרבה ביביסטים שמנהלים בתוך המטה חטופים. זה לא תחליף למחאה, זה מין מדורת שבט, לבוא לשבט, לראות אנשים להתאבל, לא להיות בבית. אבל זה לחלוטין לא מחאה. הם גם אומרים את זה פה, בלי פוליטיקה, בגלל זה אני באתי כמה פעמים, אבל יותר באמת כמו בילוי. לא בילוי, אבל להעביר את הזמן וקצת לתמוך, כי כן המשפחות אומרות, אתם שואלים אותנו כל הזמן מה אפשר לעשות, תבואו, תהיו איתנו, זהו, לא רוצים מעבר. שירגישו שהם מחובקים על ידי העם, כי המדינה נטשה אותם, אז לפחות שהעם והאזרחים לא ינששו אותם. על איזה קיר בקצה העיר, ריסה שיכור מול כולם, אין ייאוש, שום ייאוש בעולם. על איזה קיר בקצה העיר, ריסה שיכור מול כולם, אין ייאוש, שום ייאוש בעולם. 2014, צוק איתן, 3 לוחמים עולים על מטען, אנשים מסתובבים עם פחד בעיניים, יותר מדי תפילות, פחות מדי שמיים, וכמה יעלה לנו לשתוק ואז לראות, מחשבים בבני אדם כאילו הם שטרות, ואמא שלי שולחת איזה וואטסאפ בלי הסבר. מחר זה ייגמר, מחר זה ייגמר.